בעזרת השם, משתדלים כל חג להביא משהו חדש, שיעור חדש השנה, נושא מאוד מעניין. הרב, מחילה, אם אפשר לפני כן, שאלה קטנה. אתה פרסמת באחד הסרטונים שלך שלהצין טלית, אם אני מוריד את הטלית בכיפור, אחרי 3 שעות אני יכול לברך. המקרים נשמע, מקרים זה חצי שעה, וגם ראיתי באיש מצליח. ככה, אני האמת הבאת לי בקיבה מועד הרבה פוסקים שנקטו 3 שעות. אבל אחר כך, הראו לי עוד לא עיינתי בזה, כנראה דעת הרב עובדיה באמת גם הרב עובדיה חצי שעה, מצליין שוב, אם כן, אז אני חוזר לי. אבל הבאתי הרבה פוסקים שכך נוקטים. אני לא נגיד בזה סבל, כי המינה כמו מרן הרב עובדיה. כך פוסק את החיים, פוסק, הרב עובדיה ברך. הרבה פוסקים הבאתי בספר שנקטו 3 שעות. אבל בסדר. אנחנו נעסוק נושא חדש, נושא מעניין. לא יודע אם שמעתם על הנושא הזה. הלכות קביעות עיתים לתורה. איך יכול להיות? תגיד מוסר, מה אתה אומר הלכות? אתם תראו היום בעזרת השם. זה השאלה הראשונה ליום הדין, לא? שאלה כן, אבל יש בזה הלכות. תתפלאו לשמוע, אני אזכיר רק פוסקים. וצריך לדעת פעמים, אדם חושב שהוא קובע עיתים לתורה, ועל פי הלכה הוא צריך לתקן. אז אנחנו נשתדל ככה לראות את התנאים והפרטים שצריך לדעת אותם רבותיי, כי הלכה, נביא שולחן ערוך, אבי האחרונים, הלכה למעשה. מרן פוסק ביורד הארש מ"ו, יש לו 26 סעיפים בהלכות תלמוד תורה. כותב סעיף א', כל איש ישראל חייב בתלמוד תורה. בין עני בין עשיר, בין שלם בין גופו, בין בעל נישואים בר מינה. בין בחור, בין זקן גדול. אפילו אני המחזר על הפתחים, אפילו בעל ואישה ובנים, בעל אישה ובנים. חייב לקבוע לו זמן לתלמוד תורה ביום ובלילה, וכולי. זה הלכה פסוקה רבותי השולחן ערוך, שכל אדם חייב לקבוע עתים לתורה. הלכה, זה קודם כל פתיח. מה זה לקבוע עתים לתורה? מה הגדר של קביעות עתים לתורה? יש לנו בזה טור, רבי יעקב, הבן של הראש, כותב הגדרה, ומרן פסק את זה, בסימן אחר כתבת הגדרה הזאת. לשון הטור, אני מצטט בפנים, יהיו פה כמה ציטוטים, שאם אני אגיד אותם, יגידו אולי יוסיף מילה או עוד מילה. אני דרך כלל לא קורא בפנים. בשיעור הזה אני קורא לכם ציטוטים עם מקורות. צילמתי את הדברים. כותב הטור, ואחר שיצא מבית הכנסת, אחרי תפילת שחרית, ילך לבית המדרש, קודם שילך לעסקה. ביום שבת. איך? ביום שבת. זה כל הזמן. היום לא שייך לעשות את זה. מעטים יכולים לעשות את זה, אז בהמשך היום עושים את זה. רוב הציבור עושה בערב. אתה יודע, אנשים ממהרים לעבודה. התפילה כבר הפכנו את כל העולמות, כשאנשים באחרו מסכנים לעבודה, נכון? אז... כותב ככה, ויקבע עת ללמוד, דאמר רבא, בשעה שמכניסים אדם לדין, אומרים לו, קבעת עתים לתורה? נסעת ונתת באמונה? שימו לב, וקביעות העת צריך שיהיה קבוע ותקוע. תזכרו את זה עוד מעט לשונות באחרונים, אתם לא תאמינו מה כתבו על המשפט הזה. שיהיה העת קבוע ותקוע בעניין שלא יעבירנו. אין לבטל שיעור. אף אם הוא סבור להרוויח הרבה. סוחר סוכות, ערב סוכות. יש פה מרכז קניות סמוך. 2,000 איש בשעה מסתובבים, ממוצע עושה רווח, נקי 8,000 בשעה. נפל לו בשעה של השיעור הקבוע ואין מחליף. נו, איזה רב יגיד לו זכות הבסטה, בוא נראה. אומר אתו, אפילו הרוויח הרבה. ומרן כתב, שולחן ערוך עכשיו, קופנו נעים. אחר שיצא בית הכנסת וכו'. צריך שיהיה אותו עת, תהיה קבוע, שלא יעבירנו אפילו סבור להרוויח הרבה. כף החיים, סעיף קטן י"ג מביא את הרמ"ה מפעם, ופוסק את זה מרן החידה בספר דבש לפי, כך הוא כותב, שיקבע עת קבוע, ולא יחליף היום בשעה אחת ומחר בשעה אחרת. היום מסתדר לו ב-6, מחר ב-7, מחר ב-8, מחר זה לא ילך. הבן יוסף חיים עליו השלום, הבן יש חיים עומך.
פוסק או לא פוסק הבן שלך? פוסק גדול. כותב בבן יהוא ידע ברכות למדבר, שימו לב. נראה לי בסייעת הדשמיה. קביעות התורה בכל יום בשעות ידועות, שלא יבטלן, אפילו להזדמן לו עסק גדול והכרחי, מועיל לאדם בתרתי, בשתיים. א', מה מועיל לו? אפילו אם הוא קובע לתורה שתיים ושלוש שעות דווקא, ושאר היום עוסק במלאכה, פוסק רבותי, נחשב לו כאילו כל היום הוא עסק בתורה. מאיפה בטח? זה מאוד. יש כלל בהלכה. הלכה. כל קבוע, תודה רבה. כמחצה על מחצה דמי, מה הכוונה? עכשיו, כיבד אותי ידידי דניאל. דניאל הביא זה מפרסק יפה. שטוף, חטוף, מצלחת, ריח. קראתי סדרת לשאלות ושאלות, איפה הסוכה קודם? כשקרתי לסוכה, תגיד לי, זה קשה, זה נבוא, זה מעמיד, שיגעתי אותו, בסוף אני שואל אותו, הפרסק הזה עולה, ועד כך סיבחת אותי, איפה אני יודע? ספק דאורייתא, לא? אולי הפרסק הזה עולה? יש כלל, כל דה פריש מרובה פריש. כל דבר שפרש מאיפה שהוא היה, והוא עכשיו נמצא בו, אני לא יודע, אני אומר, אני הולך לפי הרוב. הרוב הפירות העולם בארץ? לא. אה? לא. לא, תאכל את הפרסק. אבל אם דניאל אומר לי, תשמע, זה אני הבאתי עכשיו מיוחד, תראי לי שולחה מהפרדס הסמוך פה ליד ברכיה. אני אומר לו, תגיד לי, הפרדס הזה יש לו עצים חדשים? כן, כן, שנה שעברה שנתן עצים. ומאיפה הפרי הזה? מאיזה עץ? העולה או לא העולה? פה נתקע, לא יודע. זה נקרא קבוע. כל קבוע, כמחצה על מחצה. 50% לפה, 50% לפה, ספק דאורייתא אסור לאכול את הפרסק. אמר רבי נשחי, אם קבוע יש לו משקל של 50%, אפילו שבאחוזים בפרדס, כמה העץ הזה היה? 2%. קבוע, אם אתה קבוע קובע עתים לתורה, נרשם לך 12 שעות. אז למה אומר יום שלם עוסק בתורה? פשוט. 12 שעות לימוד, שאר זה שינה ותפילות, יצא לך למדת כל היום. אגב, לפי זה הרב אינו, אם האדם שותה לעץ, הוא לא יודע, לא זוכר איזה, הוא פוסל את כל הפרדס? לא פוסל. שימתין, שימתין עד שזה, אם הוא לא יודע איזה עץ, ודאי. ודאי, ספק דאורייתא, מה זה? העולם זה דאורייתא. אם זה נמצא בפרדס, הוא לא יודע איזה עץ הוא עשה. כן. תראה, לפעמים יכול לדעת עצים ודאי, זה ישנים, זה מקרה דחוק. כי עץ ישר, אתה רואה, זה אני מכיר, כל השטח הזה אני יודע. אבל בואו נתקדם כדי שנספיק. דבר שני אומר רבי נשחי רבותיי, וזה תראו מה זה כוח האמונה. תגידו לי את האמת, אדם מוכר סוכות, כמו שאמרתי, מרוויח 8,000 בשעה בערב חג. בא לרב, מה אני עושה? אין לי מחליף, שישיו בשעה 8. אבל הרב מצטער, שולחן ערוך אומר. סגרות הבסטה. הפסיד 8,000 או לא הפסיד? מה אתה אומר? אין לי אמונה כמוכן. אני לא בעל אמונה חזק כמוכן. אני אומר עליו לא. אומר רבי נשחי, אל תגיד לי אולי וכל מיני בחינות, תן לסיפסי רווח. אומר רבי נשחי את שמה מה הוא כותב. לא יקרה את כולו. אומר רבי נשחי, היא ככה, האדם כזה שהוא מאמין באמת בכך, יהיה לו הצלחה בעסקה ביטוי דברך, וירוויח משאר עסקים מה שהיה לו להרוויח מאותו עסק שהשליך מידו. ואם אתה שומע, אשתו אומרת לו, בוא תחליף לי את האוטו. כבר 3 שנים האוטו, 3 שנים זה הרבה זמן. הוא פוגש איזה חבר, אומר לו, תשמע, אתה מכיר איזה אוטו טוב ככה? ואתה לא תאמין, הבוקר הייתי בקופת חולים באשקלון. הפרופסור, הדוקטור הזה, גר באחד היישובים. יש לו אוטו בן 4 שנים, בקושי עשה 15,000 קילומטר. עכשיו הוא קנה אוטו חדש, האוטו עומד בחניה, ואין לו זמן לפגוש לקוחות, הוא כולל במרפאות. האוטו 90,000, אמר אם בא מישהו היום שם מזומן 60, בלי בדיקה. אני רוצה למכור את האוטו לגמור אותו. עסקה או לא עסקה? כמה הרוויח? יותר מ-30. אם זה רכב כזה, מוכרים אותו מעל המחירון. עכשיו תגיד לי אתה, מה פתאום השם נתן לך? יש פה 8 מיליון איש במדינה, למה רק אתה זכית בעסקה הזאת? אתה חושב שהפסדת בעסקה היא שהלכת לשיעור תורה?
קיבלת את זה בעסקה השנייה. פתאום הצעה תיווך של איזה דירה. איזה מציאה, הרווח 100,000 שקל, רס ולא מתווך, עכשיו אתה מעביר את זה, הלאה, עשתה 100,000 שקל. יש כאלו, אין כאלו. למה זה יגמל לך עבורי דבר? זה על מה שאתה חושב שהפסדת העסקאות, לא הפסדת. עכשיו תשמעו מה כותב רש"י. לפני כן, יש החפץ, הספר, חפץ השם, זה של פרו החיים הקדוש, רבנו חיים בן עטר, זכות הגדר למה. הוא על ברכות כ"ח אומר ככה, תשמעו טוב, זה פירוש חדש עכשיו. מה זה שאנו עמלים ומקבלים שכר, והם עמלים ואינם מקבלים שכר? אתם מכירים את הפשט, כן? לא מקבלים שכר על העמל. אומר רבנו חיים בן עטר דבר אחר. אומר, אדם שהולך לעבוד לצורך פרנסתו, אנן סאדה. מה זה אנן סאדה? אנחנו יודעים. זה דבר שהוא בכל של משפט, אנן סאדה זה משקל חזק. כמו בכתובה. איך? כמו בכתובה. כן? אנן סאדה אומר רבנו חיים בן עטר. דעמדתו ולכתו הוא לסיבת מכשירי הלימוד. זה למה הוא עובד? כדי שאוכל ללמוד, להתפרנס אוכל ללמוד. שאם אין קמח אין תורה, אם יהיה ברעב, כלי מלאכה צריכים עבודת השם קלים ואינם. אומר רבנו חיים, נמצא לפי זה שהוא הולך לעבוד, נרשם לו כלימוד תורה. אומר לפי זה מובן, אנו עמלים ומקבלים שכר, מה הכוונה? כשאנחנו עובדים 18 שעות ביום והולכים בערב ללמוד, מקבלים שכר של לימוד תורה לעבודה. אבל הם עמלים ולא מקבלים שכר, למה הם לא מקבלים שכר? כי הם לא קובעים עיתים לתורה, אז נמצא שהעבודה לא בשביל הלימוד, לכן אין להם שכר על העבודה. מובן או לא מובן? מה? עוד פעם אני אעשה. אומר הרב, אתה הולך לעבוד, עובד 8 שעות ביום. אתה יכול ללמוד שעתיים בערב, 3, הלכת ללמוד. אומר, נחשב לך לימוד תורה מהבוקר. זאת אומרת, עבדת וקיבלת שכר על העבודה, איזה שכר? של לימוד תורה. אומר, אנו עמלים ומקבלים שכר כי אנחנו לומדים תורה. אז העבודה שלנו יש לה שכר של מה? של לימוד תורה. אבל אלו שלא לומדים תורה, הם עמלים ולא מקבלים שכר. למה? כי אם לא לומדים תורה בערב, נמצא שהעבודה היא לא בשביל הלימוד. אז גם אין שכר על העבודה כמו לימוד. לכן אינם מקבלים שכר. חזק או לא? עכשיו תקשיבו, תפסו חזק עכשיו. לכם לב טוב. כותב פוסק, גדולי הפוסקים, רב יוסף אומץ. אומץ, תשמע, רב יוסמן, תראה מה הוא כותב. מי שאין לו עת קבוע, זה הכלל שאמרתי לכם הראשון, כי הוא דתי בתורה. זמן ברזל. מי שאין לו עת קבוע, רק הוא לומד בכל עת שהוא פנוי. מבואו בראשונים שבחורי ישיבות ואברכים גם חייבים לקרוא את התורה. מה אתה עושה צחוק? כולם בכולל, נכון? תלו תראו מה קרה לקרוא את התורה. אמרו לי, הייתי בכמה ערים, בואי לבחורי ישיבות. אני לא מבין, מה טוב? אני קולם בישיבה, אמרתי לו, אתה לא קורא את התורה. היום סדר ב' אולי הלכת לסידורים, סדר ג' אולי זה, הלכת לחתונה. יש איזה זמן שהוא ברזל אצלך, שאתה לא מבטל אותו? אומר יוסף מומץ, מי שאין לו עת קבוע, רק הוא לומד בכל עת שהוא פנוי. יצא להיכנס פה לעיריית אשקלון, כל העיריות בארץ הקשרים. קיבל אפילו להיות בתתי רחובות. אמר לו, המנהל שלו, תקשיב, מ-8:30 תעשה את הרחוב הזה, לך 3 שעות כנס לבית כנסת, תעשה מה שאתה רוצה. 12:00 תצא עוד סיבוב, איך הם עושים? יוצא, הולך, חוזר הביתה עוד שעתיים שלוש, בא לעבוד, תלמד ביום 8-9 שעות, יותר מאבריך יום שלם. בסדר עד לפה? בסדר עד לפה? אומר יוסף אומץ, רבותיי, תראו איזה משפט הוא אומר, זה פוסק. מי שאין לו עת קבוע, רק שהוא לומד בכל עת שהוא פנוי, אבל מי שאפשר שלומד הרבה מאוד, מכל מקום אין שכרו כל כך גדול, כאותו שלומד בעת ידוע, אבל מי שלימודו אינו כל כך הרבה. אחרי 120 נעלה למעלה, נגיד רבותיי, מה זה עולם האמת פה? לא סתם אותו חכם אמר, למעלה אני רואה שם בלגן שלם, עליונים למטה, תחתונים למעלה, זה התשובה. ההוא יושב לומד שעה קבוע ביום,
אבל ברזל, שכרו יותר, והוא שלא בן 10 שעות לא קבוע. זה פחד פחדים, זה רבותיי. עד קבוע ותקוע. מה זה אתה שלך היום לא בא לשיעור? אח שלי מחתן. אז אני מחתן. איפה איך אתה? אתה גם בברכם, נכון? איפה איך עושה את החתונה? אשדוד? תחבר בחופה, תגיד לי, אתה בסדר. אז זה מה שמעניין את כולם יותר בחופה. 600 איש, זה מה שאנחנו עושים בתמונות, אם דוד שלמה היה בחופה. אבל אתה צריך להגיד לו, אז בבופה לא היית. אני יש לי שום ביער, עכשיו מאחד עובד באלומיניום. שעון שוויצר, יום אחד בא לשיעור, חליפה, אני בא, אמרתי לו, מה אתה עושה? אתה להתרבן עלינו? אני לא אחי מחתן. אז אני התלבשתי, באתי לשיעור, מיד אחרי השיעור, אני עושה לחתונה. אמרתי לו, בחופה לא תהיה, אני גם צריך להיות בחופה. זה נקרא עד קבוע ותקוע, רבותיי. אין פטור, רבותיי, לעזוב את השיעור הקבוע, אני לא צוחק. זה הדרישה של קבעת עתים לתורה. יכול להיות בחור ישיבה או אברך. היום איחר לכולל, כי היה אנוס, נכון? מה זה אנוס? מה ילדים? כל מיני דברים שזורמים לך. אבל אין לו זמן שהוא ברזל. מתי יש פטור מהזמן הזה? חפץ חיים פוסק או לא פוסק? חפץ חיים פוסק או לא פוסק? כותב החפץ חיים בספר נתחי ישראל פרק י' ב' פוסק החפץ חיים. עניין הקביעות, כל הפוסקים על אותו קו רבותיי, שיקבע לו זמן ידוע לתורה, שלא לשנות אותו הזמן, אפילו הוא סבור להרוויח הרבה וכו', כמו שכתב בטור, אם לא, שהוא אנוס. זו דוגמה של אנוס? כן. ידידנו דבוש, שחוקיס בטבריה, עושה חתונה הערב, לא עכשיו, זה השנה. מתי, כמה ניסה מפה לטבריה? שנתיים וחצי שלוש, אם אני אגיד לו אחרי שום טיסה, זה לא נורמלי, זה לא כבוד המשפחה, לא כבוד שלום בית, יגיע בסוף בכינוח, זה אנוס. אז אתה פטור משהו? כן, עכשיו תשאול מה קרה. אומר מרן שולחן ערוך, איפה? זה את השורנות, שורנות חזר שלא מצטט, אם לא יודע למה. מרן כולם יודעים, כל דבר מרן, מרן, את זה תלכי את השורנות אומר. בסימן יש לה מתחיל סעיף א', הכל לכל אחד בפנים. יש לו חוק קבוע ללמוד כך וכך ליום, היה תמות ביום ולא ישלים, או ישלימנו בלילה מיד. אז שם אתה חוזר לטבריה עם החתונה? שתיים. שתיים? קח שתי רדבולים. אקסל. תתעורר, תשלים את השעה של הלימוד. זה הדרישה לבותה, אני לא צוחק. אפשר לפני הרבה? איך? אפשר לפני הרבה. הוא יודע שלא יהיה לו, אותו יום, כן. בשמו ישיר, כן, נכון, יפה מאוד, כן. יפה מאוד. אם הוא יודע שלא עושה, גם נהיה קשה אחר כך. שיעור בנסיעה אפשר? איך? שיעור בנסיעה? שאלה איזה שיעור. אם הוא לומד שיעור טוב, אתה יודע מה זה בנסיעה להקשיב לשיעור? שיעור טוב. כמו עכשיו שידור חי. איך? כמו עכשיו שידור חי. גם שידור חי שאנחנו עושים, אני שומר ביום כיפור את השיעור, את התעשרתי, לא מכוון עליו, מכוון על השומעים. אנשים ברעי זה שומעים דברים הפוך, הרבה פעמים. פוגש אנשים, אתה אמרת ככה, אבל בדיוק הפוך אמרתי. שמעו מהחצי ה... לא הלך, נשמע שיעור במוסר. מוסר, תשמע, לשמוע דיסקים וזה חשוב, אבל צריך ללמוד לקבוע את זה, שיעור. גם ככה לא מסיעה את השיעור מהשיעור. אבל צריך לקבוע שיעור. הוא יהיה חייב להשלים את מה שהוא לומד כל הזמן. עכשיו, אם הוא לא הספיק היום, חזר מסכן מטבריה, באמת ראה את הכביש מסתובב, בנס הגיע ככה כבר, אתה יודע, בדרך, נח, נרדם, קם. ישלים מחר, יכול להשלים או לא? יכול, למה לא? מחלוקת הפוסקים. כותב הפרי מגדים, פוסק או לא פוסק? פוסק. עד עכשיו לא הבאתי מוסר. באש של אברהם, יש לו משבצות זרה, באש של אברהם, יש לה מתחת. ואם לא משלים בלילה, מעובד לא יוכל לתקום, כי ביום של אחריו נוחה בפני עצמו, וכך פוסק המשנה ברורה. אבל היום המשיך אחרי הלילה, זה היה עוד לא נגמר. לא לגבי זה. לא לגבי זה, יש הרבה דברים ש... כך, תפילת הדרך גם לא. רק דברים שתלויים ביום. אבל זה לימוד שעובד בכל, אין הזמן קבוע. לא, אבל ביום, לא. לא, יש לזמן קבוע, אבל יכולים כל היום, כל היום. היום זה יום ולילה אחריו, כי היום מתחיל ביום החדש. יש הרבה מקרים כיום שאנחנו פוגשים, שכמו תפילת הדרך. יוצא אחרי צהריים עכשיו לבאר שבע, 40 דקות הלוך. חזרת בלילה, 40 דקות חזור דרך, תפילת הדרך, בקעת הגומל או לא? כן, יום אחר. לגבי זה זה אותו יום. יש עוד כמה דוגמאות, לא ניכנס לזה כרגע. לגבי זה,
זה יממה, זה יום אחד. לא יממה, זה יום אחד. לכן, שים לב, ככה פרים גדים אומר. משנת חכמים חולק, אומר יכול להשכים למחורת. תראו רבותיי, כמה החובה הזאת היא חובה אמיתית, זה לא צחוק. זה כמו שאלה שלי, באיך שהביאה לו ביום הראשון, יכול להשכים או לא, אותו דבר, אחד על אחד. איך הוא יכול להשכים בגלל שהיום הוא חייב כל היום ללמוד תורה? תגיד לבוא עם המלאה, יש לי בעיה באוויר. לא, נהיה לך. אנחנו מדברים, אחד שקובע קביעות איתים לתורה. יש זמן שהוא מחזר. מי אמר שהוא צריך ללמוד יום ולילה? מי אתה מתאמר? קראנו שולחן ערוך, כבודו בא באמצע. לא היה. אתה היית כל היום עסוק בתורה, אז לא באת. אה? בשבילה יקר. יש זמן שהוא צריך להיות קבוע. עכשיו, כמה זמן הזה? תכף נדבר. יש רש"י. רש"י זה מעל הכל או לא? רש"י. בטח. אז אצל צפות חזק, אני מקווה שלכם לב חזק היום. גם שעות כאילו על הבוקר, אנשים עוד לא התעוררו בכלל. אומר רש"י ככה. תראו איזה עולם רבותיי, עולם הפוך הייתי. גמרא פחות י"ז. מרגלה בפומיו דרבנן דיבנה. רגילים חכמי יבנה. אני בריאה. וחברי בריאים, אני מלאכתי בעיר והוא מלאכתו בשדה. כל אחד מהמקצוע שלו, זה במחשבים, זה עובד בבזק, זה סוכן שמפו, זה זגג. כל אחד מהמלאכה שלו. אני משקיע למלאכתי והוא משקיע למלאכתו. כשם שהוא אינו מתגדר במלאכתי, כך אני מתגדר במלאכתו. ושמת אומר, אני מרבה וממעיט. אני בעבודה שלי מצליח ללמוד יותר, והוא פחות. כי השם נתן לו עבודה פרנסה, פרנסה שהוא צריך מצליח ללמוד פחות. לפי הפרנסה והעול שיש לו, נכון? רבותיי, שימו לב. שנינו, אחד המרבה ואחד הממעיט, נו. עד כאן זה גמרא, תפסו חזרה. אומר רש"י, ואל תאמינו, נפתחו את זה אחר כך בפנים. אומר רש"י מסכת ברכות דף י"ז דיבור המתחיל שנינו שיש לו שכר לממעיט כמו למרבה. וואי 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 השם ירחם. הנה הוא קפץ. אמר לי מישהו, מה אתם אברכים בחורי ישיבות עושים בישיבות? לכו לעבוד. אני רואה שהחבר'ה לא מספיק בעיניהם, כנראה לא תפסו מה שאמרתי. הרעש שהיה בחוץ הסיח את דעתכם. יעזור, אתה גם לא נראה לי בהלם. נכון? אני אעזור על רש"י. באמת לא שמעתי מה. אני שמתי לב על הפרצוף. כי מי ששומע את זה, מה? אתה בטוח? לא הגיוני מה אמרת. עוד פעם. גמרא מדברת שם על שני אנשים, שזה מצליח ללמוד תורה פחות וזה יותר. למה? כי זו עבודה שנתן לו השם בפרנסה שלו, שיכול ללמוד ביום שלוש שעות, וזה מסכן, יכול שעה ללמוד. אז מה אומרת הגמרא? שנינו אחד המרבה ואחד הממעיט, שיכוון ליבו לשמיים. מה אומר רש"י? מה זה שנינו אחד המרבה ואחד הממעיט? אומר רש"י, יש לו שכר לממעיט כמו למרבה. כאילו למטרה. משהו מפחיד. אדם עולה גיל, אדם עולה אחרי 120 למעלה לשמיים. קבלים אותו, קבלים אותו בכניסה לגן עדן. יש שם איזה מטבע מסוים של גן עדן. אולי ביטקוין, לא יודע. מקבל את הצ'ק. יש לו נגיד ספרה 3, עוד 12 אפסים, בסדר או לא בסדר? יהודי בעל בית למד שעתיים ביום. על המזל, בגיל שלו נפטר איזה אברך שלומד 14 שעות ביום. הוא נמצא לידו, פותר את המעטפה, הוא מציץ. מסתכל, רגע, יכול להיות. אותם ספרות אחד על אחד. הוא אומר, מחילה, אולי תהייתי בתעודת זהות. איך זה מתאחר שהוא שעתיים וזה בכל יום שונה עם שכרם? זה מה שהוא אומר, רש"י, אומר לו, הקדוש ברוך הוא, תגיד לי, גמרא ברכות למדת? כן, ודאי למדתי. לא ראית את הרש"י, שכרם שווה? אז אמר לי מישהו, מה אתם עושים בכוללים? לכו תעבוד. אבל כשאני אומר שאני כמוך... חכה, חכה, תכף אני אלחיתי אותך. אתה בדמיון, מה אני משפיע אותי אליך? הנה, רש"י אומר, מה אתה רוצה? לא אני. לא קראתי לך באיזה עלון שמצאתי. זה לא שווה, זה עולם לא שווה. שכר לא שווה, עכשיו אתה בהלם. סוף סוף אתה בהלם. סוף סוף אתה בהלם. יש חוקי, יש חוקי. לא, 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 חכה רגע. עכשיו, רבותיי, רוב הציבור פה בעלי בתים. זה קבע איתי לתורה. אני רואה את הפרצופים של הציבור. נראה, אתה לא בהלם או שאתה מנסה להתחמק עם התופעה?
אני באלי, אני עושה רגע לחשוב. אין פה קודים, זה לא עכשיו ג'לפיים תביא גימטריה פתאות הבעיה. זה לא הולך בגימטריה. אם אני לומד בחוברת כל יום, כל יום, ונחשב, זמנים שונים, ונחשב... זה לא כיהודית פתאום. צריך זמן ברזל. זה מה שהקדמתי לכם. אבל חכה רגע. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו. איך אומרים? אולי חלק יחסו עליהם. אבל חלק יגידו לי, תשמע, לפחות תודה שאמרת לנו זה שאנחנו חיים עוד. כי אם אדם אחר מהעשרים עליהם יגידו לו את מה שיגידו לו, יגיד, איי, זה לא שמעתי. אומר הפלא יועץ, איי, רבי אליעזר פאפו, איפה הוא? איפה הוא נעלם? אם לא יגיד אותו בעל פה, הנה הוא. ערך חול המועד, תזכרו, על הפסוק, כי ייקח מועד אני משרי משפוט. אומר הפלא יועץ, אדם שעובד למלאכתו, המבחן הגדול שלו זה ימי חול המועד, ימי העצמאות וימי הבחירות, ושבתות וימים טובים. למה? שים לב מה יקרה. אדם הלך עם ה-20 למעלה, כבודו מה עסק? הייתי חקלאי בבריחיה. כמה זמן למדת ביום? ותראה, למדתי במנחלה אבית, האמת באיזה רב אחד בחול המועד דיבר, למדתי שעה כל יום. למה רק שעה כבודו? אומר קודשי ברכות השיר שאלות, הרי אתה יודע שהתחתנתי עם אישה שהיא כספומט מהלך, והילדים כל יום הב, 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 הב. תראה, אני לא גומר את החודש. כמה שאני עובד עבודות נוספות, לא מספיק הכסף. אז מה אתה רוצה, שנכנים עוד יותר? מי ייתן להם פרנס? הלא יש לו בית. תשובה או לא תשובה? בוא אמר לו, תשמע, זה נכון. אמר לו, אם אתה שם אותי נכדו של טראמפ, הצד היהודי, אז הייתי יכול ללמוד 12 שעות ביום. שמת אותי עובד, מה אתה רוצה? ופה במדינה, פה יש מיסים גדולים, ואין, הירקות פה היום, אין לא מרוויחים הרבה, מה אתה רוצה? מאיפה אני אביא פרנס? במשפחות הצופים, יש לי שאלה אליך. כבודו שומר שבת? איזו שאלה. חללים שבת יצאו את פרנסה? ירק בלי עבור. בשבת כבודו מה עשה? חול המועד מה עשית? מדינת ישראל התחלפנו כל חודש בחירות, מה עשית בימי הבחירות? הוא אומר, מה עשיתי? קילוגרם גרעינים שחור. חצי קילו אבטיח. הבאתי 60 עלונים הביתה. חוץ מהם טובים, הדתיים. וישבתי טוב, שינה בשבת הערב. הוא אומר, עכשיו אתה נפלת עם כל מה שאמרת. אתה לא מקבל לך כלום, למה? כל יום שלא באת לשיעור, באת רק שעה, אומר הפלא יועץ, כי באמת לא יכלת. כי עבדת. אבל ביום שלא עבדת, למה לא באת? זה ראייה שמה שלא באת ביום חול, זה לא בגלל שלא היה לך זמן, כי ראייה שהיה לך זמן ולא באת. איזה פגז, לך תענו, שיש לו תשובה שיקום. מסכנים הבעלי בתים, מה יענו אחרי מעשר? בחורי ישיבות ואברכים כתבו פוסקים שישנו יותר בשבת. בעלי בתים לא כתוב שישנו יותר. כי הם כל השבוע לומדים, אבל אתם עובדים כל השבוע, שבת תשקיעו יותר. לפני שנים הייתי בשיעור בבאר שבע, יהודי אחד, אומר לי, תשמע, אם אני מצליח להתפלל שלוש תפילות ביום זה נס. יש לו איזה מפעל שהוא פיתח, פטנט, ציפוי של דלתות, עושה דלתות מגולפים, משהו יפה, ויש לו ים עבודה. עובד קשה מאוד, כי זה גם שיטה שלו, הוא לא יכול להביא פועלים לזה. והוא אומר, אני לא פותח ספר, אפילו דף לא קובע, אבל שבת, שאל את אשתי, אשתו בכלל בכיסוי ראש. אומר, תראה, תבוא תשאל, אני בשבת לא קם מהשולחן. לא קם מהשולחן, יש עליהם הצפרים, לא אומר את הסעודה, צריך להיות בבית, נכון? שלום בית, אני אעזוב את האישה כל השבת? אני רוצה לדבר, תשאר בוא לדבר איתו. אני כל היום יושב לומד. אין, לא נח, בקושי בלילה ישן ככה, מה שצריך. עובר שנתיים, אני בא רואה אותו, תגיד לי, עדיין זה ככה? הוא אומר לי, ככה, אני לא משנה את זה. כי מה אני אענה אחרי 120? ככה, אני הכנתי תשובה גם לכל השבוע. יגיד לי ברור על הרגל, אדוני, אלה, ואת רוצה בשבת, לא קמתי מהשולחן. זה מה שאומר רש"י. עזוב את הטרפים. זה מה שאומר רש"י. שכר מרבה כמו ממעיט למה, תגיד אתה. כי הוא עשה את המקסימום שהוא יכול. זה דרישה של כבודית עם התורה. זה מספיק, זה מספיק, שידור אף בימי יכול. איך? זה מספיק לתפוס חזר בשביל לא לעשות בימי חול כי יד איתים? אבל מה שהוא עשה, עשה... לא, אחד שבאמת היית עליו בראש הוא לא יכול. לא יכול. אחד שלא יכול באמת. אחד שיש לו שתי דירות להשקעה.
והוא גם קמצן בקושי משחרר לילדים שמחתן אותם. והוא הולך להיפטר, להשאיר להם שם מלחמת עולם רק על הכסף שמשאיר. אחד כזה מסכן, למה? לא יכול להגיד ברור עליו, תשמע, אתה צריך לפרנס. על מי אתה עובד? כמה פקלים היו לך, כמה פצמרים היו לך, כמה כספים היו לך? אתה מספר לי סיפורים, אתה יכול להשאיר את כל היום בכולל עוד 100 שנה ולחיות. אז מה אתה מספר לנו סיפורים? שאני צריך לעבוד, לעבוד קשה, ואתה, על מי אתה משקר? זה תמכור את זה לרב של בית כנסת, לא לברור עליו. כל אחד יודע את האמת, אתה רוצה. אצל בורית דברים שלך, אי אפשר לרמות אותו. אין. אם אתה מסודר טוב, ואתה יכול לחתן את הילדים, ואתה במצב כלכלי טוב, דחוף תרים אמרס, רבותיי. כי אם לא, הדרישה של קיבוד איתי לתורה, באה לבתי. מה צריך ללמוד בקיבוד איתי לתורה? נכון. שימו לב. אפשר לשאול קודם? כן. מה המקור לזה שצריכים לקבוע עיתים בזמן קבוע? אם התורה אמרה, להגיד אמר יומם ולילה, אולי בוקר זה קבוע, לילה זה קבוע? זה מה שאמרנו. לא, לא. או, אני אגיד ככה. יש סתירה בין הגמרות. פעם אחת הגמרא אומרת, אחרי 120 שואלים את האדם, נסעת ונתת באמונה, מה השאלה השנייה? מה השאלה השנייה? פעם שאלתי מישהו, אמרו לי אותי, איפה אני יודע, הייתי שם? שאלה השנייה, קבעת עיתים לתורה. שואל תוספות, הרי הגמרא במקום אחר אומרת, אין תחילה דינו של האדם אלא על דברי תורה. אז איך אתם לא שואלים אותו, שאלה ראשונה, נסעת ונתת באמונה? נכון או לא? מה המתצים הראשונים? זה הרבה תירוצים. מה תורה? זה גם תירוץ אחד, יפה מאוד. יפה מאוד, גואטה. לא גואטה, דואלי. אתה מזכיר לי איזה מותג של גואטה כזה, עסיסי. מה מה אתה נהיה, אתה רב גואטה? איפה זה של אבטי? מה? צבעה סבחת לי, אבא. כמה מהר אהבו בירדן מאז. אז באמת תרוץ אחד משהו, אבל לא תרצים. שאלו אותו שאלה ראשונה, נסעת את זה באמונה, אבל העונש יהיה על דברי תורה קודם, זה גם תרוץ אחד. תרוץ אחד לא תרץ, יש הבדל בין אדם שכל יום לומד לבין אחד שלא כל יום לומד. יש חוץ מצוות מגיד הרבה יום ולילה, יש מצוות לקבוע עתים לתורה. אחד שלא יכול ללמוד כל היום, יש זמן קבוע, ואומר התוספות, גם מי שלומד תורה כל היום, לא מחייב שהוא קובע עתים לתורה. למה? כי מה אמרנו, מה זה קבוע עיתים לתורה? הוא לא קובע. יפה. הוא עכשיו לומד, מה הוא עושה? גם עד התפילה מתחיל ללמוד. פתאום יש איזה יציאה לכזה ברית, הוא סוגד את זה והולך. פתאום בא קבלת גל, יושב איתם. פתאום בערב יש לו זה הולך לפה, פתאום אזכרה, פתאום חופה. הוא כל היום לומד, אבל כמו שאומר יוסף אומץ, הוא לומד הרבה יותר מאחד של זה, אבל הוא לא קבוע. קביעות עיתים לתורה צריך שיהיה עת, זמן, בחורי ישיבות. צריכים לדעת. חייבים שיהיה להם, שיבחרו הם איזה שעה. אחת זה בלילה. בלילה ללמוד. איך? הצדיקים עובדים בלילה, אבל שיהיה עת קבוע. כמה זמן? איך? כמה זמן? לפי מה שיכול, אם הוא לומד כל היום, שיעשה חצי שעה. אם הוא עובד, עובד כל היום, אז כמה צריך ללמוד? אז כך, פוסקים מביאים. וזה רציתי לגעת בנקודה השנייה. יש אחד, כך כותבים השם, סרטי כהן, נאות. יש בעל בית שיכול ללמוד ביום רק 9 שעות. אתם לא צוחקים? ככה הם כותבים, לא אני. מה ילמד? 3-3-3. קודם כל, שליש ממנו הלכה. אומר השח, שימו לב, אינם יוצאים כלל בלימוד גפת. אני מצטט לכם לשון קודשו, מה זה גפת? גמרא פירוש תוספות. לא יוצאים ידי חובתם בתורה. אתנא דבליה הוא כל השונה הלכות בכל יום. מה שמה, כמה הלכות? שתיים, מה? עיון יעקב אומר מה? כן. עיון יעקב כותב, כל השונה הלכות בכל יום, אומר זה כמו 100 ברכות, עצור את המגיבה, צריכים עוד כל יום 100 ברכות. מי שמצא לקנות, תוכנית לחודשיים כמו שבת. 60 יום אתה. 100 הלכות ביום. הלכה לא נפסק לך, גם הרב החידה לא פסק, רשתי הלכות. אומר הרב, ומי שלומד רק 3-4 שעות ביום, תראו איזה לשון, לא כתבו פחות מזה. והרב עובדיה פוסק את זה בהליכות עולם חלק ח' עמוד שילה מציין. מי שלומד ביום רק 3-4 שעות, חייב ללמוד רק הלכה.
למה אני יודע, אני יודע, זה דבר שאני יודע, אז אני אומר את זה הרבה. רואים, מה אתה מדבר? מה אתה פעמים? מי שאומר את האחרונים, את דעתו של רבי עובדיה, הלכה. אומר תלמוד תורה מקיימים בלימוד ההלכה. בחורי ישיבות, זה משהו אחר. הם בישיבות לא לומדים. הם לומדים ללמוד. בצל עוד. לכן בחור לפעמים פחות מדברים איתי. מה, אני לומד במקמה, מה יצא לי? מה אני לומד? הנה, אתה בישיבה לא צריך לדעת. עכשיו, לא הלכה ולא כלום. יש לך משנה עברת משנה ברורה לדעת איך לאכול את האורז, לא יותר מזה. אתה בישיבה לומד איך ללמוד. תתחתן בעזרת השם, תהיה בכולל, אז תיכנס לבית יוסף ולראשונים. יש לך את כל הכלים, עכשיו אתה יכול לשלוט כמו מלך. אבל אם אתה תתחיל ישר ואין לך את היסודות, יש לך את היסודות של ישרות הלימוד והגמרא, יש לך את הכלים. אומר רבי עובדיה, יותר מזה אני אגיד לכם, ובזה אני אסיים. יש אברך בן 59. למה אני אומר את זה? שלא יהיה עכשיו עובר לגיל מפני שיבת הקור. על פי הקבלה, על פי הפשט, אני יורד שנה שלא יספקו. הוא לא רב בית כנסת, לא רב בישיבה, אין לו תלמידים, אבל יודע את כל התלמוד בבלי, ירושלמי, ראשונים ואחרונים בעל פה. איך זה? אם יקרה אחד ייכנס פה, מה תעשו? אני רעד ממנו, נכון או לא? תבחר אותו עכשיו, סיכה. בבלי, ירושלמי, הכל ישר והפוך. עד כאן בסדר או לא בסדר? אבל הלכות הוא לא לומד. אומר רבי עובדיה, לא צריך לקום מפניו. הוא אומר, כי בלי לימוד ההלכה, זה לא נקרא תלמיד חכם. דין קיימה בפני תלמיד חכם, קראו פוסק. דעת כל הבבלי ירושלמי בעל פה, אתה יודע מה זה? זה הישג זה? זה כיף לא נורמלי, רק לשמוע את המושג הזה, אתה מתעלף. אומר הרב, על פי הלכה, הוא נכנס לצריך לקום מפניו, לא חייב. אתה רוצה לקום או לא חייב? צריך לעשות התעמוד, תקום. בעל בית שלומד, וכאן בחומר הוא לומד רק שעה, שעתיים, ישקיע אותו בלימוד ההלכה. כי אם לא יודע איך ידע מה יעשה. איך ידע? כמה הלכות יש, כמה פרטים יש, כל צעד, כל תזוזה. ציטטתי לכם, אולי כן, אולי לא. תרבו לי לך בסוף אהבת חסד, החפץ חיים הביא אותו. מדע לכם, לא למדת הלכות שבת, חג ומועד, אל תוזיז את היד שלך לפני. כי לא מן הנמנע שבכל פעולה אתה יכול לעשות עבירה. אמר לי מישהו, אז נקשור את הידיים בשבת, לפתור את הבעיה, אמרתי לך, נקשור לעשות בשבת. לפני שבת. אבל הלכה נגזרת מהגמרא. איך? אנחנו לא מוצאים הלכה מהגמרא. אתה יכול להוציא? לא. שתלמד בית יוסף. לא, מקום. שתלמד בית יוסף עם הגמרא שלו, אז תלמד את הגמרא של בית יוסף. לקחת גמרא לבד דף היומי, ואתה לא לומד את ההלכה. אותו אחד שיודע בעל פה, אותו למד את זה לעומק, למד ככה. אה, למד גמרא, כן, אבל לא לומד גמרא. לא, רק ככה. כן, גמרא ראשונים, בלי הלכה למעשה. אתה יכול לדעת את כל הראשונים בעל פה, אבל כמו מרן יחיא, כמו הרמב"ם, כמו הריב, כמו הראש, או בן ירוחם, לא למד. איך? כן, אז הוא לא יודע. שכאילו יודעים את כל השעס בעל פה, אתה יודע אותו בהלכה? יש איזה רע בביצה. אף רגע נזכרתי שיש איזה רעש בבדרים. אתה עושה לך איזה סלט בסלייסר, מערבב אותך רבע שעה, בסוף לא יודעת אז מה עושים, אני לא יודע. הוא יודע כל הראשונים, אבל מה נפסק? הוא לא יודע לך, שיזכה בשולחן ערוך. לא, יש כאלה לא עומדים הלכה. לא לימדו אותם לזה. לימוד ההלכה הוא תנאי רבותיי בקריאות עתים לתורה. אומר השח לא יוצאים כלל! לשון השח אבותיי, פחד פחדים. אז מה? הליכות עולם כך מוסד. הוא מסיים שעס כל שבע שנים, רק לימוד גמרא, בעל את שום דף היומי, שעה ביום הגמרא. לא קיים לימוד. לא קיים! איזה ספר הלכה? איך? כל אחד לפי הכלים שלו, שיבה טוב, אמא, לומדים טוב. יש לך כף החיים, יש לך ספרים, שיודעים לך היקף. יש באשקלון בזמן טיפול לשיעור. כל יום בעלי בתי, כל יום בעלי בתי. הרב שלהם, הרב אסף, תימני אחד. אסף נאור. תבקרו שם, תראו. הוא מגיע מחר. הזמין אותי, הנה, זה מספר לכם, סיפרתי לכם. הזמין אותי לשיעור שם. באתי, אמרתי בסוף שיעור הלכות שבת. נראה לי הלכות בישול, הגעתי, אני רואה בית כנסת, באמת היה מלא, מלא, כולם בעלי בתי. אמרתי, תתן להם משהו בעיון. בוא נתחיל. חבר'ה, כולם שולטים בית יוסף, אני שונה. תראו, מה זה? אמר לי, תראה. יש פה סדר, לא בעג, אני מוסר פה שיעור, יושב כמו כל שיעור. יש פה תראה לוח, חצי מהשיעור אני מוסר שיעור, הכל מסוכן. יושבים חברותות. אוי, מבוכן אתה לא בא לשיעור היום, חברות אחר נתקע. לומדים את הבית יוסף, יש מבחנים. תבקרו פה, רבע שעה מפה, אשקלון, לא, מכירים אשקלון? מכירים מה מכירים? לא, לא. מה אתה עושה?
זה קביעות עתים לתורה. השם מזכר שנזכה לקבוע עתים לתורה באמת, ונזכה לקיים שלא חלילה וחס אדם אחר מעשה מלא למה נגיד אדוני, יש לך שכר פה ושם, לימוד תורה, אבל לא קבעת עתים לתורה. איזה אכזבה. אז אגיד, למה לא לימדו אותי מה צריך לעשות? הנה, זה הכללי. אני הבאתי... בין מנחה לערבית. למרות שזה זמן משתנה. לאחד, ככה. אני לא מכיר בן אדם בעולם, לא מכיר אחד בעולם, שיש לו זמן ללמוד מנחה לערבית. כותב ארוך שולחן הרב אפשטיין, מה שהגמרא אומרת, אפילו הוא קרא קריאת שמע, שחרית בערבית, הוא מדבר, כמו כותב, הוא אומר, לא מן הנמצא אנשים כאלה. תביא לי אחד כזה שאין לו כלום זמן ללמוד רק את זה. תביא לי אחד כזה. זה מה ששמעתי בשבת, הוא אומר רק בשבת. לא, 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 גם אדם שעובד, יש לו שעתיים שלוש ביום, לא חביבי, מי עובד לך מ-6 בבוקר עד 12 בלילה, מי? אבל הקבוע לפי, אז באים תוך שעתיים, שעתיים כמו עוד צריך לך. איך שאתה קורא לעבוד, דניאל? מה? משתנה, 5, 6, 7. אתה עצמאי או עצבני, מה אתה? שכיר, אבל אין לי שעות. אתה נראה איזה חצי פרופסור, אתם עושים, לא עובדים אתם, מי אתם עובדים? עובדים. יש לכם הרבה זמן. אתה מה בעיה? ישבת את זה בשקט, מה בעיה? יאללה, אין זמן, תמשיך. אבל במחה לערבית יש גם עניין של לחבר יום ולילה. עזוב את העניינים. תחבר או תחבר. תכלס, קבעת את עם התורה או לא קבעת? מה זה של לחבר עכשיו? אדם אומר, במחה לערבית שומע איזה מעשייה ונגמר הסיפור. מה זה? ליצנות. ליצנות. אין לו זמן? ואם הוא באמת עובד קשה, אני רוצה לדעת איפה כל הכסף שלו. אם מצאת אחד כזה שבאמת מצבו זה, אני פותר אותו. אבל תביא לי אחר כזה, עוד לא מצא. בגיל 50 יכול לצאת. אין? זה בכלל, אני חושב שזה לפנסיה בכלל, הם הכי עסוקים, לא יודע למה. הבאתי שתי זקנים רבים, רבע שעה, מה הם רבים? אבל נגמר להם האצבעות, איזה מדינות הייתי יותר, אני או אתה? אתה לא רואה לי, אתה יודע לפנסיה, לך כל היום לכולם. כל משגעת אישה בבית, מה שם, מה לא שמת, למה שם, למה עשיר, זה למה בוילר דלוק, למה קרה פתוח, למה מים קרים בחוץ, למה סוכר פה, למה קפה פה. לך לבית כנסת, עזוב אותה. גברה בבית, פחה בבית. הגברה מהלכים. אז רבותיי, הבאתי פה שם 5 דקות, לא יותר. אנחנו ממליצים לכל אחד. מי שלא לקח, אין אנחנו מן על יסתו. אני אומר לכם, מי שלקח, יגיד לכם. כל סעודת שבת, אתה קורא כמה הלכות, פה הלכות שבת, 6,000 הלכות. שתי כרכים, שמזכנו בקרוב יצא חלקים. ואתה הופך את כל המושג ההלכה בבית. יואנסים, כאילו שאתה תצחק. איזה בגד ללבוש בסעודה, חד פעמי, לא חד פעמי. כל מיני יואנסים, במוקצה, בכלל אין מה לדבר. זה מומלץ וחובה בכל בית. אותו דבר קיבה מועד. יצא שוט חלק ב' הליבה דלכתה. מי שלקח את חלק א', נגמר א'. חלק ב', מעל 300 שאלות ותשובות, רק נושאים אקטואליים. אני אומר לכם, זה עונג חג, לקחת אותו, ואתה מריץ, כל עמוד 2 שאלות ותשובות, מכיר? בחג האחרון... עברת עליו? השכן בא אמר שנגמור לו הרבה לסגז. הנה, בבקשה, פתחתם. פתח במקום. כן. אבל יש שם פיצוחים, אתה פשוט נהנה, מקיף בכל מיני דברים, אז מי שרוצה זה לא הרבה. יש 35 שקל לספר, מי שאין לו כסף יש לו טלפון, שיהיה לכם חג שמח. אני רוצה שנזכה כולנו לעלות לרגל בשמחה וטוב לבב, וכמו שאני תמיד אומר, תמיד תענוג להתארח אצלכם. באמת, אווירה נעימה, ותודה לכם על ההקשבה, ותמשיכו מעלה, זה לא מובן מאליו ב-9 בבוקר ככה. כולם בבית כנסת. מה, אישה שלכם זרקה אתכם מהבית? איך אתם תראו באזורים שלנו ב-11 קנו מגמת לספן? חג שמח.